כשנסענו למאיץ החלקיקים בשוויץ, ניסינו להבין מהו הכוח החלש. התחלנו לחקור וגילינו שבטבע יש 4 כוחות יסודיים. כוח הכבידה, הפועל בין גופים בהתאם למכפלת המסות שלהם ומרחקם האחד מהשני. זהו כוח המורגש בקנה מידה של בני אדם לדוגמה. הכוח האלקטרומגנטי הוא הכוח הפועל בין חלקיקים בעלי מטען חשמלי. הכוח גורם למשל למשיכה בין שני מטענים שסימנם הפוך, ודחייה בין שני מטענים שסימנם דומה. הכוח הגרעיני החזק הוא כוח המחזיק את הקווארקים יחדיו. זהו כוח משיכה בתוך הגרעין. והרביעי, הכוח החלש. מישהו יודע מהו הכוח החלש? אז בואו ננסה לעשות סדר. מבנה האטום הבסיסי הידוע בנוי מאלקטרונים שנעים סביב גרעין האטום המורכב מפרוטונים וניוטרונים. בשנות ה-70 של המאה ה-20 הושלמה תיאוריה המתארת את הטבע בסדרי גודל קטנים. התיאוריה נקראת המודל הסטנדרטי. המודל הסטנדרטי מחדש כי בניגוד למה שחשבו עד אז, הפרוטונים והניוטרונים אינם החלקיקים הקטנים ביותר, והם עצמם מורכבים מחלקיקים ששמם הכללי הוא פרמיונים. ישנם 2 סוגים של פרמיונים, קווארקים ולפטונים. ההבדל המרכזי בין שני הסוגים הוא מטען החלקיקים. ישנם 6 סוגים של קווארקים, up, down, charm, strange, top ובוטום, או בעברית, למעלה, למטה, קסום, מוזר, עליון ותחתון. לכל קווארק תכונות שונות, כאשר התכונה המובהקת המבדילה בין הקווארקים היא הטעם שלהם. לא הטעם כמו שאנחנו מכירים אותו ביומיום. כמו כן, ישנם 6 סוגים של לפטונים, האלקטרון, המיואון והטאו, ו3 סוגי ניוטרינו. המודל הסטנדרטי חידש דבר נוסף. בטבע פועלים בוזונים, הנשאים של 4 הכוחות. גרביטון, נשא הכוח של כוח הכבידה. הפוטון, נשא הכוח של הכוח האלקטרומגנטי. הגלואון, נשא הכוח של הכוח החזק. ובוזוני W ו-Z, נשאי הכוחות של הכוח החלש. נשאי הכוחות הם אלו היוצרים את האינטראקציות בין הקווארקים. עכשיו, כשאנחנו מבינים קצת יותר את המבנה החלקיקי של החומרים, בואו נחזור לכוח החלש. כדי להבין יותר טוב, אפשר להגיד שהכוח החלש הוא כינוי לאינטראקציה מסוימת של לפטונים וקווארקים. כלומר, כפי שאנו מושפעים משדה הכבידה של כדור הארץ, ככה חלקיקים מושפעים משדות W ו-Z, הופכים לחלקיקים אחרים ומתפרקים. ניתן להדגים זאת בתהליך שמכונה פליטת קרינת בטא. אז איך זה עובד? בואו נדמיין ניוטרון. ניוטרון הוא הדרון שמורכב מ3 קווארקים, דאון, דאון ואפ. באינטראקציה חלשה, קווארק דאון אחד הופך לקווארק אפ, מה שגורם לניוטרון להפוך לפרוטון ולדעוך, כלומר להשתנות, לאלקטרון ואנטי ניוטרינו. בעצם, האינטראקציה החלשה מאפשרת לכל חלקיקי ואנטי חלקיקי הלפטונים והקווארקים להחליף ביניהם אנרגיה, מסה, מטען חשמלי וטעם, תוך השתנות מחלקיק אחד לאחר. בנוסף, האינטראקציה החלשה מאפשרת בין היתר יצירה של בוזוני W ו-Z ופירוקם. האינטראקציה החלשה פועלת תמיד, אפילו עכשיו מסביבכם, אבל לפעמים מזניחה ביחס לכוחות האחרים. אז מה עוד אפשר להגיד על אותה אינטראקציה חלשה, או במילים אחרות על הכוח החלש? למה הכוח החלש נקרא חלש? התשובה פשוטה מאוד. הוא פשוט כוח חלש פי 10 בחזקת 6 מהכוח החזק. אבל מסתבר שהוא הרבה יותר חזק מכוח הכבידה. פי 10 בחזקת 32. אורך החיים של הבוזונים תלוי בפרטים כמו מסות החלקיקים שהבוזונים יכולים להתפרק אליהם ועוצמת הכוח החלש. מסתם של נשאי הכוח של הכוח החלש, הבוזונים W ו-Z, היא מאוד גדולה ביחס לשאר חלקיקי האטום. לכן האינטראקציה של הכוח החלש מתרחשת במרחקים קצרים מאוד ובמהירויות גבוהות מאוד. אם הקווארקים והלפטונים היו אפילו יותר כבדים מבוזוני ה-W וה-Z עצמם, אז ה-W וה-Z היו יכולים לחיות לנצח, כמו הפוטון. וזה לא תרחיש שאי אפשר להעלות על הדעת. לדוגמה, הקווארק השישי, טופ, הוא גם ככה יותר כבד מה-W וה-Z. אחת הדרכים היפות להציג את הכוח החלש היא דיאגרמה הנקראת דיאגרמת פיינמן. דיאגרמת פיינמן היא ייצוג של תהליכים בתורת השדות הקוונטית באמצעות מסלולי חלקיקים. היא הומצאה על ידי הפיזיקאי האמריקאי היהודי ריצ'רד פיינמן, זוכה פרס נובל, והיא מאפשרת לראות תהליכים פיזיקליים בצורה ויזואלית ולהבין נוסחאות רבות ומסובכות. לדוגמה, ניתן לראות את התפרקות הבטא שדיברנו עליה קודם בסרטוט פשוט. בשדה W, המתואר כמעין גל במרכז הסרטוט, קווארק דאון של הניוטרון הנמצא בתחתית הסרטוט משתנה לקווארק אפ, מה שהופך את הניוטרון לפרוטון, ובוזון ה-W משתנה לאלקטרון ואנטי ניוטרינו. ציר ה-Y הוא ציר הזמן. אך מה שמיוחד בדיאגרמה זו הוא שלא משנה מאיזה כיוון נתחיל לקרוא אותה, משמאל או מימין, מלמטה או מלמעלה, היא עדיין תייצג תהליך פיזיקלי נכון. ונקודה חשובה אחרונה, אם תהיתם למה לא שמעתם על הכוח החלש כמו ששמעתם על הכוחות האחרים, זה בגלל שהמקום המרכזי שעושה באינטראקציה זו שימוש הוא מאיץ החלקיקים.
לדוגמה, התנגשות של חלקיקים במאיץ LEP בעבר גרמה להיווצרות של בוזון Z מאלקטרון לפוזיטרון, והתנגשויות שונות באטלס וב-CMS הובילו להבנה של מנגנון הפעולה של בוזון ההיגס, לדוגמה בעקבות שינוי של שני בוזוני Z. מקוות שאחרי הסרטון הזה הכוח החלש יושב אצלכם בראש קצת יותר חזק. תודה שצפיתם.